ואתה עושה פרצוף כזה של... ככה רק. סטופ. קאט. לא. רגע, סוללה. יאללה, תתחיל. תגיד אקשן. אקשן. רגע, אתה להתחיל. אקשן. לא, לא משהו יותר. אני לראות בנט ויז'ן, אני בהתחלה שאלתי, את חייך לראות את זה. אז זאתי שלי. היא הבחורה שמתאימה לנו. כמו שאמרתי לך שהיא... הכינה לי קפה, הקפה יצא מאוד טעים, הביאה לי אפילו גם סוף. השאלה שלי האחרונה, אני רוצה לשמוע ממך. למה אני צריך לקבל? על מה, עכשיו? עצרת את זה או שפילוג? לא, אני לחצתי פה, אז מה עשיתי? זה עדיין מצלם. עדיין מצלם. אקשן! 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 מה את אומרת? ארכדי. אני אחזור אליי. אקשן! תמשיך. אז אני... חבל, אני אקרא את הטופס התפטרות שלך. לא. אני קורא את המכתב התפטרות שלך. אקשן! טוב, תקשיב מה עושים. קודם כל אני קורא את המכתב שלך. אקשן! אבי, זה היה בסערת רגשות המכתב שלך. אבי, אני קורא את המכתב התפטרות שלך, אתה כתבת אותה בסערת רגשות. אם לדעתך... אני לא יכול לתאר.